אני איתך. אז שלום לנתנאל, מה שלומך אלוף? נעים מאוד, מעולה, אני מעולה. איזה כיף, אנחנו עושים את הסרטון הזה, להגיד לך מזל טוב על משיכה של, תגיד לי אתה, כמה כסף משכת? $2,300 ב-11 יום. כן, $2,300 ב-11 ימי מסחר, בזכות המערכת האוטומטית. לגמרי בזכות המערכת האוטומטית, נקי נטו מהמערכת. תן לי קצת ככה חוות דעת, איך זה מרגיש לישון ולהתעורר עם העסקאות האוטומטיות ומה שבא לך. קודם כל זה נותן לך שקט, שאתה יודע שיש לך עוד איזה הכנסה מהצד, שאתה לא צריך לעשות בשבילה שום דבר. אתה קם פשוט בבוקר, והיא עושה בשבילך כסף, וזה דבר נפלא פשוט, שאתה יכול פשוט להתפרנס מדבר כזה. האמנת שדבר כזה יכול לקרות? כי זה נשמע הזיה. זה נשמע מאוד מופרך להרבה אנשים, יש הרבה סקפטים שלא מאמינים בזה, וגם אני בהתחלה הייתי כזה, וקודם כל לנסות. לנסות זה הדבר הכי אופציונלי שאפשר לעשות, מה תגיד לאותם אנשים שמפחדים לנסות? שזה בסדר לפחד, זה קודם כל, אבל אם לא תנסו אתם לא תדעו אם אתם באמת תצליחו, וגם אם תיכשלו, אז זה לא נורא. בסופו של דבר יש לכם עוד זמן להצליח, וכל עוד אתם מנסים, זה שווה את זה בסוף. ואתה באמת דוגמה חיה לכך. איזה אסטרטגיה ככה הביאה אותך הכי מהר ליעד הזה? את האמת שהסילבר, סילבר, אחלה סילבר. אני ניסיתי אותו, וגם הפאונד. מהמם. נתנאל, אני אאחל לך עוד מלא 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 משיכות על אוטומט, מה שנקרא שנחלוב את כל חברות הפרופ האלה. היא כבר עכשיו, כבר בעוד משיכה, משיכה נוספת. כן, של, משיכה של כמה? $3,500. 3,500. ברוך השם. תמשיך, תצליח, תהנה, תפיץ את הבשורה, מה שנקרא. ואין מבסוט ממני לראות לקוחות שלנו עושים כסף עם המערכת האוטומטית. אין עליכם, בזכותכם. תודה רבה. הלו.